אנחנו נכין היום חזה עוף ביין זינפנדל של עקבי בנימינה עם טימין, מרווה, שומר, רכז רימונים וטריאקי. נתחיל בזה שנעשה משרה לעוף, נשים אותו במשרה של היין, נשים עליו פלפל שחור, גרוס, טרי, ואחר כך טריאקי וקצת רכז רימונים. נשים עליו הסבט עיבול, גם את הטימין, גם נשים מרווה, נחתוך את השומר, נפזר אותו מסביב, ואחר כך נראה את התוצאות. היין ויין זינפנדל של עקבי בנימינה זכה גם לטרבינו, כמובן. אז נמתין לתוצאות.